השיעור יהיה ללא נשמת משה בן סלחה ויסמין הבת חיריה, שהיום הם פטירתם, וללא נשמת יחזקאל בן צבי, שערב פקודת שנתו, ללא נשמת מאיר בן שיינה, גבריאל בן זאיזה וניסים בן גזלה, ולהופעת חברנו יעקב בן פרלה, ואבי נועם דן שלום בן אסתר, ולהופעת עמנואל בן אושרת, ולרפואת כל חולי עמו ישראל. השם עליהם יחיו. פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו כבר מתקרבים לחג חנוכה. נדבר מעט על הנס המופלא של חנוכה. נס פלא גדול, שאנחנו אומרים עליו כל שנה, על הניסים, שמונה ימים, על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות. ואצל אשכנזים נוהגים לומר גם על המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, וגם נקשור אותם לפרשה, פרשת וישלח, שיש בה כמה דברים שככה מכוונים אותנו להבין את העומק של נס חנוכה. אנחנו אומרים השבוע הפרשה נקרא שאחרי שיעקב נאבק עם המלאך, אז נאמר לו, לא יעקב יאמר עוד שמך כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. זאת אומרת, התמודדת עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. מי זה אלוהים? המלאך. המלאך נקרא אלוקים. למה הוא נקרא אלוקים? למה הוא נקרא בשם הזה? התשובה היא שיש בו, בתוכו יש כוח אלוקי. בתוך כל מלאך יש כוח אלוקי. אותו דבר אנחנו רואים כשהתורה אומרת, והגישו אדוניו אל האלוקים, בספר שמות, בפרשת משפטים, והגישו אדוניו אל האלוקים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה וכו'. מה הכוונה והגישו אדוניו אל האלוקים? הדיינים. למה הדיינים נקראים בשם אלוהים? אומר הרמב"ן בשם האבן עזרא, נקראו השופטים אלוהים, בעבור שהם מקיימי משפט אלוהים בארץ. ועוד אומר הרמב"ן בעצמו, לרמוז כי האלוהים יהיה עמהם בדבר המשפט. הוא יצדיק והוא ירשיע. לכן כתוב, אלוהים ניצב בעדת אל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצמו, הכוחות שלו, הם נמצאים בתוך הדיינים. כשהדיין מקבל החלטה לכאן או לכאן, אז הכוח של הקדוש ברוך הוא בתוכו. כמו שהכוח של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך המלאך, ולכן הוא נקרא בשם אלוקים, כך גם הכוח של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך השופטים, ולכן הם נקראים בשם אלוקים. כן? אותו דבר יש בפרשה, בהמשך הפרשה, שיעקב קונה את חלקת השדה מאת בני שכם, אז כתוב, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. למי קראו אל אלוהי ישראל? אומר ישראל, אלא על שם שהקדוש ברוך הוא היה עם יעקב. אז קראו לו אלוהי ישראל, כן? שיעקב, מה זאת אומרת? הכוח של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך יעקב, כמו שהוא נמצא בתוך המלאך, כמו שהוא נמצא בתוך השופטים, כך הוא נמצא בתוך יעקב אבינו. וזה דבר שחייבים להבין אותו. כי השם אלוהיך בקרבך. הכוח של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך. לכן כתוב במלחמה, כי תצא למלחמה על אויביך,
וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תראה מהם, כי השם אלוהיך עמך המהלכה מארץ מצרים. איפה נמצא השם אלוהיך? בקרמך. לכן כתוב, אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו, ואל תארצו, אם השם לא נמצא בקרבך, אז תהיה פחדן, תהיה גיבור, תהיה חלש. מה נפקא מינה? הקדוש ברוך הוא נמצא וינצח. לא ככה. הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך והוא ינצח. אם אתה תהיה פחדן, הוא לא יהיה בתוכך. לכן התורה מזהירה ואומרת, כן? לא תראה מהם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו. זה דבר שחייבים להבין אותו כי הוא מהותי. השם אלוהיך בקרבך, הוא בתוכך. לכן, אל ירח לבבכם, אל תחפזו ואל תארצו מפניהם. הדבר הזה הוא מהותי להבין למה אנחנו אומרים שחנוכה זה נס. הרי בחנוכה, לכאורה, לא היה שום נס מעבר לגדר הטבע. כן? היה נס בפח השמן. אבל על הניסים אנחנו לא אומרים אותו על נס פח השמן. אנחנו אומרים מפורש על המלחמה, על המלחמות. נקמת את נקמתם, עמדת להם את צרתם, רבת את ריבן, דנת את דינם, מסרת הגיבורים ואת חלשים, מסרת אותם בידינו. בפועל, לא היה שם הנס, כמו שבפורים לא היה נס. ואף פי כן אנחנו אומרים על הניסים ועל הפורקן. למה? כי בפורים ובחנוכה התגלה שם השם דרכנו. וזה דבר פלא, ששם השם התגלה דרכנו. זה פלא עצום, זה הדבר הכי גדול. איפה מוצאים את זה? מוצאים את זה בספר דברים. ספר דברים זה פעם ראשונה שעם ישראל הוא עושה בעצמו. עד ספר דברים עושים לו. עד ספר דברים אתה לא חורש ולא זורע ולא קוצר ולא נלחם, יש לך ענייני כבוד, הכל מסדר לך. בספר דברים אנחנו כבר למדים שעם ישראל צריך להתמודד עם סיחון ועם אוג, נכון? פתאום פעם אחת עם ישראל כבר צריך להילחם עם הכנענים, זה פעם ראשונה. אז בדקתי, תראו את המספר, זה דבר פלא. יותר ממה שהרגו בהם אויבים. זה מה קרה פה? הנה, זה קורה במקביל לנס חנוכה. במקביל לנס חנוכה, למתתיהו ובניו יש ניסים שאין, ממש פלא, הם מנצחים את גדולה, הגדולה שבמעצמות, את האימפריה היוונית. מנצחים אותה עד שהם מכניעים אותה. מה זאת אומרת, מכניעים אותה בארץ. בארץ מסלקים אותה מאיתנו. את האימפריה שכבשה את כל העולם דאז, הם מסלקים. נס נפלא. ואילו אלה שבתוך המערה, למה הם ברחו למערה? כדי שלא יצטרכו לחלל שבת, לא יצטרכו לאכול חזיר, שיוכלו לעשות ברית מילה, אלה, שום נס לא קורה להם. לא עוד שלא קורה להם נס, הם הורגים אחד את השני. ונסתם מפני אויביכם מנוסת חרב ורודף עין. כלום, שום נס. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, השם לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך. ואז השם מתגלה בתוכך, ואתה מנצח אותו. כשאתה מתגבר, השם בתוכך, אתה מנצח את אויביך. כשאתה מפחד, השם ירחם. השם ירחם. לכן התורה מזהירה כמה וכמה פעמים לא לפחד מהם. הדברים האלה נכונים גם בימינו. בימינו שעם ישראל צריך להיות גיבור מול כל אויביו. לא לפחד מהם. איך הרב אליהו הסולם היה אומר, לא תיראו, אל תפחד מהאום. לא תיראו, אל תפחד מאומות העולם, מהגיד ההוא, מהגיד הזה. ובאמת אנחנו רוצים במקום הזה לחזק את שר החינוך ואת שרת המשפטים, של גילו אחריות, גם להגן על כבוד ישראל, לא לפחד מאומות העולם, וגם לשמור שיש שלום במלכות, שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכם ויעלו מעלה מעלה. בהמשך הדברים שדיברנו, נמשיך ונאמר, כשאנחנו אומרים בתפילה, אלוקנו ואלוקי אבותינו, מה אנחנו מכוונים?
אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זה אותו דבר. כשאתה אומר אלוקינו ואלוקי אבותינו, פירושו שהכוח של הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך עם ישראל. השם אלוהי ישראל. אפילו הפלישתים מבינים את זה. מתי הם מבינים את זה? כשהם שובים את ארון ברית השם, אז הם חושבים שהם שבו את ארון ברית השם, מעכשיו הכל יהיה להם על הכיפק. הם לקחו את ארון, הם מסודרים, אלוקים שבוי אצלהם. כולנו מכירים את הסיפור, איך שהם נאנשים אחד אחרי השני, איך יש מחלות שבאפולים, דחורים וכו'. ואז עד שהם לומדים לקח, הם מחזירים את הארון. אז אם תשימו לב, הביטוי אלוקי ישראל מופיע בתורה 5 פעמים בסך הכל, אבל שמה הוא מופיע בתוך 11 פסוקים 7 פעמים. 7 פעמים הפלישתים מבינים שהשם הוא אלוקי ישראל. הוא לא אלוקי הפלישתים, ולא אלוקי הנוצרים, ולא אלוקי המוסלמים, ולא אלוקים אלה של אלה, לא, רק אלוקי ישראל. לקח להם זמן, שילמו מחיר יקר, אבל בסוף הם הבינו שהשם הוא אלוקי ישראל. השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, השם מתגלה לעולם דרכנו. לכן אנחנו רואים את הפסוק הזה בהובה לציון. השם אלוקי ישראל שאומרה זאת לעולם לעץ המחשבות לבב. למה? כי אנחנו בהובה לציון לא מזכירים שהמלאכים אומרים קדוש וברוך, כמו שהזכרנו ביוצר וכמו שהזכרנו בקדושה. פה לא מזכירים, פה אומרים רק, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. כי מה שהקדוש ברוך הוא מתהלל דרך עם ישראל, זה הגילוי החשוב ביותר. לכן אנחנו אומרים בתפילה אלוקינו ואלוקי אבותינו, כי הקדוש ברוך הוא מתגלה דרכנו, דרך האבות, ובלשון אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך נפש ישראל. תזכרו את המילים האלה, הן חשובות. הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך נפש ישראל. לכן אתה אומר השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. וכשאתה אומר אלוקי אברהם, הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך נפש אברהם. איזה מידה מהקדוש ברוך הוא מתגלה דרך אברהם, דרך יצחק, דרך יעקב. מה שאנחנו קוראים הפרשיות האלה, זה גילוי של הקדוש ברוך הוא, שמתגלה דרך האבות. כך גם כשאתה אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא, הגדולה של הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך אברהם ויצחק לגוי גדול, הגבורה של הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך יצחק ויזרא יצחק בארץ ההיא וכו'. הנוראות של הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך יעקב. לכן יעקב מצד אחד אומר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי... השבוע הפרשה. ומצד שני, וישאו והיא חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב. זאת אומרת, גם הוא נורא על כל סביבותיו. למה? כי שם השם הנורא נגלה עליו. זה דבר שצריך לשים אליו לב. זה לא רק שהוא שוכב שם בבית אל בירושלים ואומר מה נורא המקום הזה, מתגלה עליו שם השם הנורא, סולם, והנה השם ניצב עליו. מה שנגלה על יעקב, בסוף ראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. ולכן וישאו, ויחיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם. חיטת אלוהים דרך יעקב. השם נורא נגלה עליו, הנוראות של השם מתגלה עליו. שם השם נקרא עליך וירום ממך. זה מה שנקרא אלוקינו ואלוקי אבותינו, זה גם בדורנו הדבר הזה, וצריך לשים אליו לב. עוד דבר מאוד מעניין, כותב רב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום, בספרו מניחת שלמה, דבר מאוד מעניין. הוא אומר, הלכה היא שאנחנו אומרים, נשים חייבות... בנר חנוכה, מפני שגם הם היו באותו הנס, יש פירוש, אומר, שגם הם ניצלו,
יש פירוש שאומר שרשבם שעיקר הנס נעשה על ידם בגלל יהודית שהיא חתכה את ראש הצוררים, בת של יוחנן כהן גדול. אז יש שאלה, האם נשים חייבות לומר הלל בחנוכה? הרי תקנו את חנוכה להלל ולהודעה, נכון? אז אם תקנו את חנוכה להלל והודעה, ונשים חייבות בנר חנוכה, אז אם ככה, נשים לכאורה חייבות לומר הלל. ובאמת, השדה חמד במערכת חנוכה שואל את זה, ואומר, האם חייבות או לא חייבות לומר הלל? הוא מביא את דעתו של איזה חכם אחד, שלמה הכהן מווילנה, הוא אומר, הם חייבות הלל, אבל לא באותו נוסח כמו שאנחנו אומרים, יגידו אפילו פרק אחד, יצאו ידי חובה, כך הוא מביא את זה על השדה חמד. אבל מנחת שלמה, הרב אוירבך אומר דבר מאוד מעניין, נקרא לכם את לשונו. נראה לעניות דעתי, דהדלקת נר חנוכה היא עצמה ההודעה וההלל. כלומר, שעל ידי שמדליקים את נרות חנוכה, ייתן לליבו להודות להשם על הניסים הגדולים שעשה לנו בניצחון המלחמות. וכמו שאנחנו אומרים, הנרות הללו, על התשועות ועל המלחמות, זאת אומרת, למה אנחנו מדליקים נרות? תמיד אני חשבתי שמדליקים נרות בגלל הנס של פך השמן, נכון? הנס ההוא. אז הוא אומר, לא, הנרות הללו הם על התשועות ועל המלחמות, ולא נזכר כלל נס פך השמן, משום שאין להדלקה באה לזכור נס פך השמן, כי לא מצינו בשום מקום להודות להשם לדורי דורות עבור זה שעשה הקדוש ברוך הוא נס לכלל ישראל לקיים מצווה. אבל כן מצינו שלדורי דורות הקדוש ברוך הוא עושה נס לכלל ישראל, כי הוא הציל אותם ממוות לחיים. אז הוא אומר, גם הדלקת נרות חנוכה, אנחנו עושים אותה לנס, לזכר הניצחון, נס הניצחון. כך הוא כותב, ולכן אנחנו אומרים הנרות הללו. למה אתה אומר הנרות הללו? הנרות הללו קודש הם, ואין פשוט להשתמש בהם, תקנו אותם על הנס שקרה בפח השמן, מוסיף והולך כל יום שמונה ימים וכו', אבל באמת המטרה שלהם היא להודות על הניצחון, הוא אומר, ולכן נשים יוצאות ידי חובה של הלל במה שאומרות הנרות הללו. לכן על פי הלכה, אדם שמדליק נרות חנוכה, צריך שאשתו תהיה לידו נר, איש וביתו. למה וביתו? מכיוון שהיא יוצאת ידה חובת הלל בזה שהיא עומדת לידו, והיא אומרת את הנרות הללו ומודה להשם וכו'. הרב גונוזון ותפארתנו בעל הבן איש חי, כותב בספרו עטרת תפארת, שהאישה שמגיעה לנרות חנוכה לא תבוא מהתיגון שלך הזה, אלא שתבוא עם בגדים הכי יפים שיש לה, ועם תכשיטי זהב אם יש לה, ותבוא לבושה כמו מלכה להדלקת נרות. הוא מסביר ששם זה עילוי גדול יש לאנשים בשעה הזאת, בשעת ההדלקה. ולא עוד, אלא שכתוב בהלכה, שנשים לא עושות מלאכה כל זמן שהנרות דולקים. למה דווקא לנשים תקנו את התקנה הזאת, שהן לא עושות מלאכה כל זמן שהנרות דולקים? מהסיבה הזאת, כי עיקר ההודעה של ההלל שהן מחויבות בו, זה בזמן הדלקת הנרות, ולכן הזמן הזה הוא זמן שמיוחד להם. והוא אומר, אפשר שמטעם זה גם תקנו להדליק נר בבית כנסת, למה עושים את זה? כי זה כמו הלל. הדלקת הנר שמדליקים בבית כנסת היא כמו הלל, לכן זה חלק, כמו שאתה אומר הלל בבית כנסת, הגברים אומרים, אז מדליקים את הנר גם כן כחלק מההלל. הוא אומר, ולפי זה גם מובן, השאלה ששואלים, למה מדליקים נר ביום הראשון? הרי ביום הראשון לא היה נס של השמן. אז הוא אומר, אנחנו לא מדליקים את החנוכיה, את הנרות, בגלל נס פך השמן. אנחנו מדליקים את הנרות בגלל נס המלחמה. זה היה גם ביום הראשון, ניצחו גם ביום הראשון. לכן,
ככה כותב הרב אוירבך, זכותו תגד עלינו ועליכם אמן. כמה הלכות שקשורות לנר חנוכה, הרב עליו השלום היה תמיד מהדר להדליק נר בזמן, כל מי שזוכר, הרב תמיד היה מיד אחרי ערבית, מדליק את הנר ולא ממתין, כי בגמרא משמע שעיקר זמן הדלקת נרות חנוכה הוא בצאת הכוכבים, יש דעות שונות, אבל זה עיקר הזמן, ולפי דעת הרמב״ם, אם עבר הזמן הזה ולא הדליק, לא מדליק יותר בברכה, זאת אומרת, אם עובר חצי שעה מצאת הכוכבים, לא מדליקים בברכה, דלת השולחן ערוך לא כך, אבל בבית יוסף עצמו זה נשמע שהוא מסופק בדבר. וכך כותב השולחן ערוך, אין מדליקים נר חנוכה קודם שתשכח חמה, אלא עם סוף שקיעתה, הכוונה סוף שקיעתה זה יוצאת הכוכבים. לא מאחרים ולא מקדימים. ויש מי שאומר שאם הוא תרוד, יכול להדליק, להקדים מפלג המנחה ולמעלה. כמו שאנחנו עושים ב... ערב שבת, אז אם אדם צריך לנסוע לאיזה חתונה, ואם יצא אחרי הדלקת נרות לא יספיק להגיע, אז ידליק מפלג המנחה כמו בליל שבת, רק מה ישים מספיק שמן, שיהיה לו חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. מה? לא, אפשר ערבית, כמו ערבית לא תלויה בהדלקת נרות. אין קשר בין ערבית להדלקת נרות, נדבר על זה בהמשך. יכול להדליק נרות לפני ערבית, אחרי ערבית, זה לא משנה. ערבית תדיר, נכון, אבל אין תלות בין ערבית לבין הדלקת נרות. נניח, אם למשל, אדם לא הספיק להתפעל ערבית בזמן. אלא הערבית שלו התפלל אותה נגיד שעתיים אחרי צאת הכוכבים. האם בגלל זה לא ידליק נרות עד שעתיים, עד שיתפלל ערבית? לא. ידליק נרות בצאת הכוכבים ויתפלל ערבית, גם אם העניין הוא מאוחר. עדיף כמובן להתפלל מוקדם, כמו שאמרת, תדיר ושנות תדיר, תדיר קודם. וכך באמת הרב היה נוהג בדרך כלל. זאת אומרת, היה מתפלל ערבית, ומיד אחרי ערבית היה הולך להדליק נרות בלי חיפזון, לא שלא לא להמתין בדרך, אבל אם קרה מקרה שאדם היה תרוד במצווה ולא הספיק להתפעל ערבית לפני הדלקת נרות, ידליק נרות והתפעל ערבית אחר כך, אין תלות בין ערבית לבין הדלקת נרות. נחזור לדעת השולחן ערוך לגבי הזמן ההדלקה. אם אדם שכח או הזיד ולא הדליק עם שקיעת החמה, מדליק והולך עד שתכלה רגל מן השוק, והגמרא אומרת שזה חצי שעה, שוק כמו חצי שעה. שעה זעם עוברים ושווים, ואיכא פרסומא ניסא. אז יש לנו כעת שלוש זמנים. זמן לכתחילה זה שקיעת החמה. אם אדם ימהר, יכול מפלג המנחה. אם הוא איחר, יכול חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אבל אם עבר זה הזמן ולא הדליק, אומר השולחן ערוך, מדליק והולך כל הלילה, ואם עבר כל הלילה ולא הדליק, אין לו תשלומים. אפשר להדליק כל הלילה. אומר על זה המשנה ברורה בלבד, שיש בני הבית ערים. אם אין בני הבית ערים, מה תדליק כל הלילה? למי אתה עושה פרסום הניסה? והרב כותב, אם אדם מדליק בפתח ביתו מבחוץ, אז תלוי אם עוברים או לא עוברים. היום זה לא חצי שעה. יש מקומות שעוברים שעה, שעתיים, יותר, כן? אז אם כן, אם עבר החצי שעה אחרי צאת הכוכבים, תלוי אם יש אנשים או אין אנשים. אם יש אנשים, אתה יכול להדליק עם ברכה. אין אנשים, מדליק בלי ברכה. לכן מאוד חשוב לשים לב להדליק דווקא בזמן. הרב פעם שאל, איך אפשר לברך? הרי לכאורה זה ספק. לדעת הרמב״ם, אי אפשר בכלל להדליק אחרי חצי שעה מצאת הכוכבים. לדעת הראשונים האחרים אפשר. יש לנו כלל שאומר, ספק ברכות להקל, זאת אומרת לא לברך. אז איך אנחנו פה מברכים, גם אם אדם ידליק אחרי צאת הכוכבים בחצי שעה. הרב שאל את זה, הרב סיפר על עצמו פעם. הרב סיפר על עצמו שהוא היה צעיר,
אז הוא אמר, פעם אחת נתנו לי להדליק נרות חנוכה בבית כנסת. ואני הסתפקתי בעניין. האם אפשר לברך על נרות שמדליקים בבית כנסת? למה? זה לא נזכר בגמרא? איך אני יכול להדליק? הרי... אז השמש נתן לי להדליק, ואני ככה גמגמתי בדבר. הוא אמר לי, מה אתה לא מדליק? אני נתתי לרבנים מהדור הקודם להדליק, וברכו והדליקו. זה היה מנהג, הרב אמר, מנהג, אני לא אומרים ספק ברכות להקל במקום מנהג, והוא הדליק עם ברכה. והוא שאל אחר כך באמת למה, והוא אמר שעיקר מצוות נר חנוכה זה הברכה. שאם לא תברך, איך ידעו שזה נר חנוכה? מי איך ידעו? בכל מצווה אחרת, הברכה, לא לעיכובה, אתה עושה נטילת ידיים, לא בירכת נטילת ידיים, בסדר גמור. יצאת על ידי חובה, הברכה לא מעכבת, עדיף שתברך וכו'. כן, בכל מצווה, לקחת לולב ולא בירכת, גם יצאת על ידי חובה, כי אתה לוקחת לולב, אבל בנר חנוכה זה, מי אמר שזה לא נר סתם? מה שמעיד עליו שזה נר מצווה, זה הברכה. לכן, גם פה וגם שם, אנחנו לא מספק ברכות להקל. טוב, זה למעשה. וכאן יש איזה דבר מעניין. הרב הזכיר, יש בגמרא סיפור. בגמרא המעשה יש על... אמר רב הונא, הרגיל בנר, אב אלן בנים תלמידי חכמים. יהיו לו בנים תלמידי חכמים. רש"י אומר, נר שבת ונר חנוכה. הגמרא מספרת סיפור על אשתו של רב יוסף. דביתו דרב יוסף, אבת מאחרא ומד לקלה. הייתה מאחרת להדליק נרות. רש"י אומר, נרות שבת, כי אם האישה מדליקה, זה נרות שבת. כן? אמר לרב יוסף, תנינה, לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה, מלמד שעמוד הענן משלים לעמוד האש, ועמוד האש משלים לעמוד האש. זאת אומרת, הייתה חפיפה בין עמוד העשן לעמוד האש, למרות שעמוד האש בלילה, ועמוד הענן ביום, אז זה לא שאחד בא ואחד הולך, היו רגעים ששניהם יחד. חפיפה כזאת, גם עמוד ענן וגם עמוד אש. ולכן הוא אומר, למרות שאת את לא צריכה להדליק את נרות שבת ממש עם השקיעה, את יכולה להדליק אותם חצי שעה או 40 דקות קודם, ויש חפיפה בין יום שישי לבין הדלקת נרות, אין בזה בעיה. סברה לה הקדומה, פירוש רש"י בעוד היום גדול, אמר לה, הוא סבא תנינה ולבד שלא יקדים ולא יאחר. אז רש"י מסביר את כל הדיון שם לגבי הלכות נר שבת, למה? כי האישה הדליקה, כן? אבל הרמב״ם הסביר את כל הסוגיה הזאת לגבי הלכות נר חנוכה, וכך גם לשון השולחן ערוך, לא מאחרים ולא מקדימים. מאיפה לקחו את הלשון הזה? הוא אומר, הכסף משנה מהסיפור של רב יוסף. אז הוא מקשה רב יוסף, אם זה נר חנוכה, למה אשתו של רב יוסף הדליקה? שהוא ידליק. אם זה נר חנוכה, הרי אנחנו יודעים שבדרך כלל, מי שמדליק נר חנוכה, זה הבעל ולא האישה. אז למה בסיפור של רב יוסף היא הדליקה את הנרות? על זה יש תירוץ. התירוץ הוא שכמו שכולנו יודעים, רב יוסף היה... סגן ההור, לא היה רואה. והגמרא אומרת על רב יוסף שהוא היה סיני. מה פירוש סיני? סיני, הוא היה זוכר את כל התורה כולה. יש סיני ויש עוקר הרים, נכון? רב היה עוקר הרים, רב יוסף היה סיני. למרות שהוא היה סגן ההור, לא רואה, היה זוכר בראש שלו את כל התורה כולה. את כל התורה כולה היה זוכר בראש שלו. טוב, עדיין הוא סגן האור, הוא לא יכול, כתוב שסגן האור, עדיף שאשתו תדליק ולא שהוא ידליק. אז מכיוון שהוא היה סגן האור, אשתו מדליקה את הנרות חנוכה. וכאן שאשתו מדליקה נרות חנוכה, אז היא רוצה לנו, אז הוא אומר לה, לא, לא יקדים ולא יאחר. תדליק את הנרות חנוכה בזמן, ולכן הלשון של השולחן ערוך, כמו לשון הרמב״ם, לא יקדים ולא יאחר, ומקורו במעשה של רב יוסף ואשתו. אגב, תמיד הרב היה אומר, מביא את דעת בן איש חי, שהיה אומר, תשים לב את סגנון הדיבור של רב יוסף לאשתו.
גאון עולם כמו רב יוסף, כזה גאון עולם, רוצה להגיד לה איזה שינוי בהלכה, הוא לא אומר לה, התורה זה לא בסדר, אומר לה, אומר כתוב שבהלכה, אם אדם צריך להעיר לרב שלו, איך הוא מעיר לו? הוא לא אומר לו, רבנו טעית, לא ככה עושים, לא, אסור לומר ככה, הוא אומר, רבנו לימדנו כך וכך, אז הרב עונה לו תשובה, כן? הוא אומר לו, אומר, כשרב יוסף מדבר עם אשתו, כאילו הוא מדבר עם הרב שלו. נינה, למדנו. הוא אומר, תראה איזה כבוד. רב יוסף היה נוהג באשתו, מכאן נלמד כל אחד ואחד לעצמו. אז הזכרנו את ארבעת הזמנים שהשולחן ערוך כותב, מתי אפשר להדליק, פלג המנחה למי שמרוד ומהר, את צאת הכוכבים לכתחילה, חצי שעה אחר כך עם שכח, עוד אפשר עם ברכה, ועד הבוקר יכולים להדליק, אם יש אנשים, אם אין אנשים, אי אפשר להדליק. הרב תמיד היה אומר, סיפר על עצמו. הוא אומר, היה לפעמים מקרים שבהם הייתי צריך להיות באיזה מקום, להדליק נרות חנוכה, בתקסים ציבוריים, חבד וכו'. הוא אומר, זה לא במקום זה שאתה מדליק בבית. כי מה שאתה מדליק בבית זה חובה אחת. מה שאתה מדליק בית כנסת או במקום אחר זה חובה אחרת. ולדעתו של הרב תמיד היה אומר, אם אתה מדליק במקום ציבורי, אז חייב להיות מקום שיש שם עניין, כמו בית כנסת. על בכנסת עצמו זה חידוש, כל שכן על... הרב סיפר פעם מעשה, שהוא הדליק נרות בשוויץ. הוא אומר, יש שם באיזה אירוע, וקשו ממנו חבד להדליק נרות, אז הוא התעכב במיוחד, ו... הוא אומר, כשבאתי להדליק נרות, ראיתי שם חנוכיה ענקית, אבל איך הוא אומר על הבכתנה, מאחורי זה היה עץ השוח. והרימו אותו עם מנוף גבוה להדליק את החנוכיה הזאת. סיפר לי הרב זפרני, שהקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה, הוא אומר, סיפר לי שפעם הרב אמר לו, כשהיה בניו יורק, אתה יודע מה ההבדל בין נרות חנוכה לעץ השוח? שעץ השוח, אם יש הפסקת חשמל, לא נכבה. נר חנוכה, אפילו הפסקת חשמל לא נכבה. אומר, אנחנו עולים, ואני רואה ככה לרב מציק שהנרות חנוכה יחד עם האור של ה... ההוא. אז אומר, מציק לו, רצון הרב יעשה, אומר, הרב מתקדם, עוד לא מגיע עם האש לזה, פאק, הפסקת חשמל, כל עצי השוח נכבו, הרב היה מבסוט, בערך בשמחה. רצון ירעב יעשה. יהיה רצון שגם הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם ותהיו ירעב ורצונכם יעשה. אמן. טוב, הזכרתם מקודם את תפילת ערבית, אז באמת יש בנושא הזה דיון גדול בספרי הפוסקים. הכנסת הגדולה, היה אחד מגדולי החכמים, הוא כותב שכשהוא היה צעיר, הוא חשב שצריך להדליק לפני תפילת ערבית. למה? הוא, יש דעת הגאון מווילנה, ותראו לפעמים אנשים שמדליקים, בדרך כלל ליטאים, שפוסקים כמו דעת הגאון, הם פוסקים שצריך להדליק נרות חנוכה בשקיעה, לא בצאת הכוכבים, ממש בשעת השקיעה. על פי הלכה, אם אדם מדליק בשקיעה, הוא יצא ידי חובה. ובאמת, זה פשט לשון הגמרא, מי שתשכח חמה, עד שתכלה רגיע מן השוק. אבל השולחן ערוך והרמב״ם הסבירו, סוף שקיעה, הכוונה, מה זה תשכה? שהיא שקיעה אורה, לא שתשכה כדור השמש, אלא שכל האור ירד, ואז כבר יראו כוכבים. ובכל מקרה, הוא כותב שבאחרית ימיו, הוא הבין שצריך להדליק את הנרות חנוכה אחרי תפילת ערבית, מהסיבות שאתם אמרתם, תדיר ולא תדיר, תדיר קודם.
אבל הרב, כמו שאמר, זה, הכלל הזה הוא רק בתנאי שאתה לא מפסיד את המצווה. כמו שהזכרנו מקודם, רק כאשר אתה, רק כאשר אתה התפללת ערבית לפני כן, אז אתה עושה ערבית לפני, מפל ערבית לפני הדלקת נרות, אבל אם זה מתעכב לו. יש שאלה, מופיעה בבית יוסף, הוא שואל, מה הדין עם אדם יום אחד לא הדליק נרות? האם למחרת הוא מדליק נרות את מה שיחסיר, או מוסיף את הנר? מה עושה? אז כותב השולחן ערוך, זה לא כמו עומר. בעומר, אם אדם יום אחד לא הדליק נר, יותר לא יכול, אם אדם יום אחד לא ספר, למחרת לא יכול לספור. אומר, בנר חנוכה אין מצווה, המצווה היא לא להדליק היום אחד, מחר שתיים, המצווה להדליק כל יום נר אחד. זה שאנחנו עושים מהדרין מן המהדרין, ועושים מוסיף והולך, זה הידור. אם אדם לא יוכל להדליק, אז זה לא יוצא ידי חובה. והרב סיפר סיפור. הוא אומר, היה יהודי אחד, היה מנהל ישיבת שווה חברון. הוא אומר, נסע לחוץ לארץ לאסוף כסף. וחזר לבית לחנוכה. קורה לפעמים באלעל, המטוסים מתקעים, אתם יודעים. והמטוס נתקע לו, והוא היה בזמן הדלקת נר ראשון באוויר. במטוס אפשר להדליק נרות חנוכה? אתה לא יכול להדליק, אפילו אם ירשו לך אתה לא יכול. כל שכן שלא ירשו לך. מי יש לך להדליק נרות בבד? סכנה, כן? אבל... לא ידלק. טוב, טוב. אבל גם אני חייב, אפשר להדליק, אסור משום גזל, אם בעל הבית לא מרשה, איך אתה יכול להדליק? אסור לך להדליק. מצד שני גם כן, זה לא בית, נר איש וביתו. יש תשובת המהרשד"ם, ששאל האם מותר להדליק בבן, בן זה רכבת. היו נוסעים אז ברכבות, ימים ארוכים, כן? אז אדם קיבל קרון, יש לו קרון, והקרון נוסע. אז הוא שאל, האם אדם יכול להדליק בקרון שלא נרות חנוכה? עובר בכל הקהילות, כולם רואים את ה... אז הוא כתב שאפשר, אבל חלקו לה, אמרו לו, מה זה אחר אפשר? נר הוא שביתו כתוב, לא נר איש במכוניתו, נר איש ברכבתו, נר איש וכו'. זאת אומרת, אין מצווה להדליק נרות חנוכה באונייה, אדם נסע באונייה לשייט. אין מצווה כזאת, אתה רוצה פרסום הניסה, תבוא עליך ברכה, אבל לברך את זה אתה לא יכול לברך, כי זה לא נקרא בית, כן? בכל מקרה, אותו יהודי היה במטוס, לא יכל להדליק את נרות חנוכה ביום הראשון, אז אשתו הדליקה, וברכה גם שהחיינו, והוא נחת, וביום השני הוא שואל את הרב, האם אני יכול לברך שהחיינו? ביום השני או לא. הרי לכאורה כשאשתי הדליקה ביום הראשון, היא הוציאה אותי ידי חובה, גם בברכת שהחיינו. האם אני צריך לברך שהחיינו ביום השני, או לא לברך שברכת שהחיינו? הרב אמר לו, חייב לברך ברכת שהחיינו. למה? כי מה שאשתך הדליקה, היא לא הוציאה אותך ידי חובה, כי אתה לא היית חייב בכלל. כשאתה נמצא במטוס, ואין לך בית, ואתה לא רואה נרות של אף אחד אחר, אין לך חיוב באותה שעה. אז לא שיש לך חיוב, היא הוציאה אותך ידי חובה. אין לך חיוב. ממילא לא היית בכלל בגדר חייב, אז אתה יכול לברך שחייב. וזה תלוי במה. הגמרא אומרת, דבר מעניין. אנחנו מברכים כל יום שעשה ניסים, נכון? הגמרא שואלת, למה אתה מברך כל יום שעשה ניסים? למה אתה מברך כל יום שעשה ניסים? אמרת ביום הראשון, מספיק. למה אתה מברך כל יום? אומרת הגמרא, נס, כל יום היית. פירוש, כל יום היה נס, נכון? כל יום היה נס. אז אם נס כל יום היית, אז שחיינו כל יום היית. למה אתה צריך שחיינו כל יום? כי כל יום יש לך נס. אם כל יום יש לך נס, כל יום צריך שחיינו. למה אנחנו לא מברכים שחיינו כל יום? כי אומר התז, כי שחיינו מברכים פעם בשנה או פעמיים בשנה. לא מברכים כל יום שחיינו. שעשה ניסים אתה מברך כל יום.
שהחיינו אתה לא לברך כל יום. אבל אם אדם לא ידליק ביום הראשון, אז ביום השני יברך שהחיינו. זה הדוגמה שהוא הביא. כיוון שיש באמת, אז נכון, באמת אנחנו לא אומרים שיש הדלקת נרות, זה לא כמו עומר, שאם אדם שכח יום אחד, אז ביום השני לא יכול להדליק, או אם אדם שכח יום אחד, עושה תשלומים ביום השני, אין חובה בתשלומים. אם אדם לא ידליק ביום, אם אדם טעה ביום השני, ביום השלישי ידליק שניים, וביום השני ידליק אחד. הוא לא צריך למחרת להדליק שלוש, או להשלים את מה שהוא יחסיר, כי אנחנו רוצים שכל אחד יראה את הגידול של הנס, לא ביחס אליו, אלא ביחס לכולם. כן? אז אם כולם מדליקים שלוש, תדליק גם אתה שלוש. כולם מדליקים מה, תדליק גם אתה, גם אם תהיית היום קודם. אל תשנה. אל תוסיף ואל תחסיר, תדליק כמו כולם, זה לא כמו עומר. זה לא כמו עומר, יש תלות בין ברכה לברכה. בהדלקת נרות חנוכה אין תלות לך אישית, יש הידור מצווה, ובהידור מצווה אין צורך את הדבר הזה לעשות. יש עוד שאלה שקשורה לחנוכה, אני מביא לכם כמה הלכות שקשורות לחנוכה, שבדרך כלל ככה, נגיד לכם את ההלכות, כולכם מכירים, אתם מכירים. יש שאלה מפורסם, הגמרא דנה בשאלה, האם אומרים על הניסים בברכת המזון? היא באה אלוהו, מהו להזכיר של חנוכה בברכת המזון? הגמרא שואלת השאלה, ומביאה כמה דעות. האם בגלל שהם מדרבנן לא מזכירים, או מישהו פרסום ניסה כן מזכירים? מסביר שם הרש"י ואומר, מה ההבדל? אומר, תפילה נועדה להלל ולהודעה. מכיוון שאתה אומר הלל בתפילה, אז חלק מההלל מה זה? על הניסים. קבעו שמונת ימי חנוכה לבלל והודעה, זאת אומרת, לא רק ההלל שאתה אומר, גם על הניסים זה חלק מההלל, גם הנרות הללו זה חלק מההלל, גם נר חנוכה זה חלק מההלל, הכל זה במסגרת הלל והודעה. ולכן הוא אומר, יש שאלה לגבי ברכת המזון, למה שאלה ברכת המזון? כי היא לא נועדה להלל והודעה, היא נועדה לברך על המזון. התוספות מוסיף, מחדדים את ההבדל ואומרים, כי תפילה בדרך כלל מברכים אותה בציבור, תפילה מתפללים בציבור, אז כשאתה מתפלל בציבור ואתה אומר בציבור על הניסים, אז זה עיקר הפרסום, לכן עיקר לניסים זה ששליח ציבור חוזר. ואומר, זה עיקר לניסים, אבל ברכת המזון שאתה אומר בבית, איזה פרסום הניס העיקר? והגמרא מסכמת ואומרת, אם אדם רוצה להזכיר, יזכיר בהודעה. משמע שזה לא חובה. אבל הרמב״ם כותב בהלכות ברכות, מזכירים על הניסים בברכת המזון וכותב כאילו זה חובה. והקשו עליו כולם, אמרו, למה כתבת חובה? הרי בלשון הגמרא משמע שזה רשות. ותרצו ואמרו, כי באמת בגמרא בבלי משמע שזה, אם בא להזכיר, מזכיר. אבל בגמרא בירושלמי משמע שזה חובה להזכיר. ולכן הרמב״ם פסק כמו הגמרא בירושלמי כדרכו. זאת אומרת, יש בהרבה מקומות רואים שהרמב״ם פוסק כירושלמי, ואנחנו כולנו מאמצים את הגישה הזאת. למה? כי כל מה שאתה יכול להדר במצוות חנוכה, זה מעלה. הרב היה מזכיר תמיד את דברי הרמב״ם, שכותב בתחילת הלכות חנוכה, מצוות חנוכה חביבה מאוד. מצווה חביבה, למה חביבה? איפה הרמב״ם כותב על איזה מצווה שהיא חביבה? למה חביבה? הפשט הוא חביבה, כי אתה רואה דבר פלא במצוות. אתה רואה שיש מהדרין ומהדרין אל המהדרין, דבר שאין בכל מצוות אחרות. אבל גם בפועל יש סקרים שנעשו בעם ישראל, על איזה מצוות אנשים מקיימים. אז אופן כלי שתדעו לכם, עם השנים כלל ישראל יותר ויותר מהדר במצוות. זאת אומרת, יש יותר אנשים ששומרים שבת, יש יותר אנשים ששומרים שאוכלים כשר, יש יותר אנשים ששמים בבית מזוזה, אל תקשיבו למה שאומרים לכם ברדיו, המחקרים אומרים בדיוק הפוך. וככל שאדם יותר צעיר, יותר יש לו סימפתיה למצוות. איזה מצווה היא הכי
הרבה אנשים בעם ישראל מקיימים אותה. איזה? חנוכה כמובן. חנוכה זה המצווה הכי חביבה. כמעט לא תמצא בן אדם, גם חלילה מי שלא עושה ברית מילה, חנוכה יקיים. גם מי שלא מקיים שום מצווה, סיפר לי יולי אדלשטיין, שהוא כידוע יושב ראש הכנסת, הוא סיפר פעם שכשהוא היה ברוסיה, בכלא, כלא על מה? כלא שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל. אז הוא אומר, כשהוא היה בכלא, אז הוא לא זכר איזה מספר נרות בחנוכה צריך להדליק. הוא רק היה יודע בקושי שמע ישראל, בקושי התחיל ללמוד קצת יהדות. הוא אומר, ולא לא זכרתי, והייתי במעצר. הוא אומר, וכשהייתי במשפט, לא נתנו לי לדבר עם אשתי, לראות אותה וזה. הוא אומר, נגמר המשפט, היה לי איזה דקה ככה לראות את אשתי מרחוק, אני אומר לה, כמה? היא עושה לי שתיים. אומר, כל הקגב, הסתכל, מה כמה שתיים, איזה קודים העבירו פה. מה התכוון, מה התכוונה, ישבו מומחה, טובי המומחים של הקגב, לא ידעו מה זה. אומר, פשוט שאלתי אותה, כמה נרות מדליקים היום? היא אמרה לו שתיים. אז הוא אומר, אני חזרתי לכלא, הייתי מבסוט, אני יודע כמה מדליקים היום. כולם אומרים, מה אתם מבסוט? לוקחים אותך לכלא, כלא הרוסי, מה אתה מבסוט? אני מבסוט, יודע שהיום שתי נרות. הוא מספר, באתי, הכנסתי לזה, איך תחפש תמצא נרות בכלא הרוסי. הלכתי, שם הכל היה סחר מחר, שילמתי בפרוסת לחם, קיבלתי שני גפורים, הלכתי לפתח לחלון של הכלא, תקעתי את שתי הגפורים, והדלקתי את הנרות ושרתי וזה, הדלקתי נרות חנוכה בכלא הרוסי. על פי הלכה אני מסופק אם הוא יצא את דחובה, למה בגפורים אין חצי שעה כמו שאתם יודעים. אבל אני חושב שבשמיים הקדוש ברוך הוא היה מבסוט לגמרי. אין ספק. הוא מספר שכשהוא עלה לארץ, התמודד להיות חבר כנסת, הוא אומר, היו איתו כמה חבר רוסים שרצו ככה לקדם נציג שיש להם בכנסת. אז הוא אומר, רגיע, חנוכה, אמרתם, אני צריך להדליק נרות חנוכה. הוא אומר, יש שם כמה חבר'ה שהתחנכו בשלטון הרוסי, אין אלוקים, אלא מצוות, כלום. אז הוא אומר, תספר לכם את הסיפור, הוא אומר, סיפרת להם את הסיפור הזה על ה... הוא אומר, כשהייתי בכלא, הדלקתי את הגפרורים האלה, עכשיו אני לא אדליק. איך לא? הוא אומר, היה שם אחד שאמר לי, תשמע, אני לא מאמין בכלום, אני לא מקיים שום מצווה. הוא אומר, אבל פגשתי אותו אחרי 20 שנה, אמר לי, את מצוות חנוכה אני מדליק. בגלל הגפורים שהדלקת שם הבא. ככה זה מצווה חביבה מאוד. גם אנשים שלצערנו, לא באשמתם, בשמיים לא יאשימו אותם. יאשימו את סטלין, לא אותם, הם לא אשמים. הם זרע הקודש לאברהם, יצחק ויעקב. מי יאשים אותם? הם סבותיהם הסבתות שלהם מסרו נפש לקיים מצוות. זה שהם לא מקיימים מצוות, זה לא בגלל שהם עשו משהו רע. בגלל שהשלטון הקומוניסטי חשב שהוא יצליח למחוק מהם את התורה, כמו היוונים. איך כותב הרבי מחבד? הייתי כותב את זה. הוא אומר, היציאה שהקדוש ברוך הוא הוציא את יהדות רוסיה, היא לא פחות מיציאת מצרים. ככה הוא כותב. הייתי כתוב, שחור על גבי נייר. ככה. לא פחות מיציאת מצרים. ולכן אנחנו מברכים בליל הסדר, אשר גאלנו וגאל את אבותינו. יש, אומר, יש כאלה חושבים, יציאת מצרים, טוב, נקרא הים, זה היה נס. אבל יציאת יהודי רוסיה לא נקרא שום ים, אז לא היה שום נס. הוא אומר, זה עיוורון. זה עיוורון. הוא לא אומר את המילה הזאת, אבל הוא אומר, זה אטימות עיניים. זה לא פחות נס. זה ממש נס, כמו שגאל אותנו ממצרים. גם הוציא אותנו את יהדות רוסיה, וזה ממש, מי שמתבונן, הגזרות של הקומוניסטים לא היו פחותות מהגזרות של היוונים. לא היו פחותות, והמסירות נפש של יהודים לשמור שם התורה המוצוות היה ממש לא יאומן כיסופר. איזה מסירות נפש אנשים מסרו נפשם ממש, בפועל ממש, כמו בזמן יוונים.
מסרו נפשם ממש כדי לקיים מצוות, ובזכות זה היום רואים שם את כל הפריחה המופלאה שיש ביהדות רוסיה. יש עוד שאלה שהרב הזכיר אותה. כתוב על אלישה, שבאה אליו אישה השונמית ואמרה לו שבא הנושה לקחת את בניה לעבדים. אז הוא אמר לה, אתם כולנו מכירים, שהוא אמר לה, מה יש לך בבית? היא אומרת לו, סוך שמן. אמר, תקחי כלים ריקים, לקחה כלים ריקים, והיא מוזגת, היה לה מה שנקרא נס פח השמן, נכון? אבל לא היה במקדש, היה אצלה בבית, והבית סגור, יש כלים, כל עוד הכלים נמצאים, עד שנגמרו הכלים ויעמוד השמן. כתוב ברד"ק מביא, כתוב ככה, ובתוספתא, כדתרחיש לה ניסה, אמרת לה לנביא, דה השם, אית עליי איסור מאיימישך? האם אני צריכה לאסר את השמן הזה? יש, אם אדם צמח לו זיתים, והוא עושה שמן, יש לכות מעשרות, נכון? תרומות ומעשרות. היא אומרת, אני חייבת תרומות ומעשרות מהשמן של האישה השונמית. אמר לה, לא צריכה, בעלך זן את נביאי השם במילתא דלקה עלי איסורה, אף את לת על משכה, משכך איסור דמיניסיה. זה שמן נס, על שמן של נס אין חובת מעשר. אז הרב שאל ואמר, אם שמן נס הוא לא, הוא לא נקרא שמן זית שחייב מעשרות, איך הדליקו בשמן נס את הנרות של המקדש? הרי הנרות של המקדש, החובה שלהם זה חובה להדליק אותם בשמן זית זך, כתית למאור, נכון? אז אם אין שמן זית זך, כתית למאור, זה לא שמן זית זך, זה שמן נס, אז איך יצאו יודע חובה בנס? נכון, הנס נס, אבל לכאורה לא יוצאים בזה ידי חובה. ותראה צנר הערה ואמר, זה לא שהשמן התרבה כמו שאצל האישה השונמית, כן? השמן כאילו תפח, היה לו שמרים, לא? אומר, אותו כמות שמן שהייתה ביום הראשון, נשארה גם ביום השמיני. רק הייתה ברכה בשמן. שאתה שם טיפה אחת, ודורק שם הרבה זמן. הגמרא אומרת שהחכמים שהיו מדליקים נרות שבת, אז היו מדליקים נרות שבת, והיה נשאר השמן בנר, והיה דולק כל השבת, ולא נגמר עד מוצא שבת. הייתה ברכה כזאת, לא רק במקדש, אלא גם חכמים מתארים בבית שלהם, אותו דבר פה היה, אז אם זה אותו שמן זית שקורית בו ברכה, הוא לא שמן נס, הוא עדיין שמן זית זך כתית למאור, ויוצאים בו ידי חובה. אנחנו מזכירים את הניסים האלה, ובאמת צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים, שהם בדור הזה פלא פלאים. אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים האלה, במיוחד על הניסים שהיו בשבוע שעבר, שלפעמים אנשים חושבים, זה הכל טבעי, שום דבר פה לא טבעי. הניסים האלה שקדוש ברוך הוא עושה לנו הם באמת ניסים גמורים, וכשאדם אומר הלל בחנוכה, אז הוא צריך לדעת שהוא אומר את זה בתוך ברכת מודים. בתוך ברכת מודים אנחנו אומרים בכל יום, על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. מה זה ניסים שבכל יום? לא נקרא הים כל יום. ועל נפלאותיך, נפלאותיך זה נס, זה יותר מנס. נפלאותיך זה נס פלאי. נס פלאי זה... ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, אנחנו מודים עליהם ערב ובוקר וצהריים. זאת אומרת, אנחנו מודים בברכת מודים על ניסים שבכל יום. ואדם צריך לדעת להתבונן שיש ניסים בכל יום. יש נפלאות בכל יום. חוץ מ... על חיינו המסורים בידיך, וחוץ מזה שנשמותינו הפקודות לך, אנחנו חיים ניסים בכל יום. אדם רק צריך להתבונן ולהסתכל, ולפקוח את העיניים ולראות את הניסים האלה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו בכל יום. את
את הנפלאות שהוא עושה בכל יום. בתוך הברכה הזאת, בתוך ברכת ההודעה, אנחנו מברכים ומודים על, על הניסים, על הנרות של חנוכה. וכותב הרמב"ן, מהניסים של חנוכה, מהניסים של פורים, אדם זוכה ומתבונן לניסים שבכל יום ויום. וזה עיקר העבודה שלנו, שיהיה ניסים בכל יום, ואנחנו רוצים לברך אתכם, שיהיה לכל אחד מאיתנו ניסים בכל יום ויום. שיהיה לכולנו בריאות ותנה. שיהיה לנו נחת רוח. שיהיה הצלחה גדולה. שניצחון על כל אויבינו. שעם ישראל יהיה אמיץ. ויברך את יעקב בן פרלה ברפואה שלמה. וכל חולי עמו ישראל. וכן יהי רצון ולומר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה, נשמעות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל. באוהל קבע, כן, באוהל ארעי. Thank you.